בואו מכאן נצדיע לגיבור ישראל, הלוחם כפיר זר שנפצע באורח קשה מאוד במלחמה. זה קרה בחודש דצמבר, מאז הוא היה מורדם ומונשם. ברוך השם, הוא השבוע חזר סוף סוף הביתה, וכל זה קרה בזכות גיבור ישראל אחר, הלוחם דור זימל, השם מקום דמו, שלצערנו הרב נפל בקרב, אבל משפחתו תרמה לו את ראותיו, וכך חייו ניצלו. וואו. תראו את הרגע שהוא חוזר הביתה עם כל המשפחה והחברים. מבינים את האירוע, חייל נופל, והמשפחה תורמת את הריאות שלו לחבר שלו, שחי בזכותו. לא מספיק שהוא נתן את כל עונו ומרצו ואת חייו למען עם ישראל, גם את הגוף שלו, אחר כך הוא ממשיך, אתה אומר, להציל איתו דברים נוספים, עוד חברים, זה פשוט בלתי נתפס. הוא הציל חיים בחייו ובמותו, באמת אנחנו מצדיעים גם לו וגם למשפחה הגיבורה הזו, שהחליטה לעשות את הצעד הכל כך נפלא ויקר הזה.